שעברנו לדיאטה האירובדית, נפאלה מפסיק להקיע עליי. אוי, איזה שוב זה עולה לי. אני התנגדתי מההתחלה. היו ימים שפשוט חשבתי לגמור עם זה. האמת היא שאין דבר כזה דיאטה אירובדית. זה הכל חלק ממיצג אומנותי חדש שאני עושה. אני אקרא לו קיאל בד. אני לא מאמין שככה שיחקת בי. או, תראו איך אני נראה. אבל קיבלתי על זה מלגה של 10,000 שקל. יש. תביאו את הכפית האדומה הזאת. יאללה, הפועל. איפה שמתי את זה? קריטו, היא לא מוצאת את המפתחות של האוטו. איזה יופי, יש כאן טעותית. מה שהיא לא יודעת זה שהוא בכלל תלוי בכניסה לבית. יאללה, התפזר לי פה כל השוגי. שבוע שעבר, כמו שאתם רואים אותי, אנחנו באים לצאת מהבית. אמא לוקחת את התיק החתלה, את המזרון של האוניברסיטה, את הציוד של האמנות עם המיסה על הכתף, פוצצה את העגלה ב-10 קילו קמח, לא יודע למה בכלל, עוד שתי סקיות סופר עם דברים שיהיה. מפה לשם נשארתי לבד בבית. מה? של מי הטלפון הזה? מה הכי חשוב לי בחיים? כסף. למה? כי עם כסף אני יכול הכל. לשתות חלב אם מבעבע, ספורט של אשכנזים, להחזיק איזה מספר שבא לי, מסגרות יוקרתיות, אקשן, חוויות, דוב פנדה, כוסיות, חוויות. קיצור, תודה מראש על הצ'ק עם הברית, נתראה בבר מצווה. את מי אני פוגש אתמול על חוטי החשמל? מי? כחולת התנף! היא הייתה שם עם איזה בחור אחד, עם איזה צפור, והוא מתחיל לנסות עליה את ריקוד החיזור הזה, המטופש שלו. אה, כל הסיפור הזה של אכבדה וזה, זה נורא מטחיל. כן. קצור, והוא, הוא מתחיל, הוא ימין, משמאל, והוא מסתבך קצת, אבל אני הבנתי שאם אני ממשיך לעמוד מהצד, העסק הזה גמור. הוא ילך איתה ו... מה, אז מה עשית? מה עשית? אז אמרתי, קודם כל יש לי טכניקה. התחלתי עם הטכניקה שלי, שאני קראתי בספר וסיפרתי לך כבר, ואני אומר, אני אתחיל בשמאל טוב. שמאל טוב? אני אקח שלאה, אבל לפני השמאל טוב, אני אומר, אני אפריע להם פשוט בנונשלנט. אני אומר, היא הייתה פה, והוא היה כאן, ואני אחד, אתה רואה פה את הסימון? בדיוק פה! אתה דפוק? מה דפוק? אני לא הייתה לי ברירה. מה הם עשו? תשמע, אני אחרי שאני אמרתי לך, אני נחתתי שם ביניהם, שהיא התחילה... המבט הזה, אתה מכיר את המבט הזה שלהם? איזה מבט? מבט כזה, שהיא רוצה לקנן, היא עושה... אני רואה שקופה, אז אני זיהיתי את ההתחלה של המבט הזה ישר. זהו, והיא כבר שלי.